שלום לכם מהכנסת, אנחנו כאן עם עדכון חדשות כלכלי של ערוץ 99, ערוץ הכנסת ודה מרקר. שלום לפרופסור אבי שמחון, לשעבר יושב ראש הוועדה המייעצת לשר האוצר יובל שטייניץ, ושלום לעקיבא קליימן, יושב ראש הוועדה לביטוח פנסיוני בלשכת סוכני הביטוח. שלום. שאלה קצרה, בעוד 10 שנים נהיה כולנו פנסיונרים עניים, למרות שעבדנו קשה לפרנסתנו כל החיים? זה לא ברור, זה הרבה מאוד תלוי בשוק ההון, זה הרבה מאוד תלוי בהחלטות שהממשלה תעשה. כפי שהדברים נראים עכשיו, אם הכללים יישארו כפי שהם עכשיו, הפנסיה שלנו תהיה יותר קטנה ממה שהתכוונו. זה מה שהאוצר אומר. האוצר פה מתנהג כמו רואה חשבון ואקטוארים. כאילו זה לא קשור לשום דבר של... כאילו אין אנשים מאחורי המספרים. תראה, הכלל הוא מאוד מאוד פשוט. 30% מהכסף הפנסיוני הממשלה מבטיחה ונותנת עליו ריבית מסוימת שהיא ריבית מאוד יפה. ה-70% האחרים נשלחו לשוק ההון, ובצדק. העניין הוא שעכשיו בשוק ההון יש ריביות מאוד נמוכות. ובגלל שהריביות הן מאוד נמוכות, אנחנו מקבלים מעט מאוד כסף על הפנסיה שלנו. אם הדברים יישארו כפי שהם, הפנסיות יהיו יותר נמוכות. עקיבא קליימן. כן. בעניין הזה של הבצדק, שהעבירו את זה לשוק ההון, אז הרעיון היה לפני 23 שנה, הרעיון היה שאם יעבירו את ההשקעות לשוק ההון, השוק ההון ייתן תשואות יותר טובות מה שיגרות החוב, ולאנשים יהיה יותר פנסיה. הדבר הזה לא החזיק מעמד, ואנחנו עומדים בפני כישלון מוחט, שבעצם אנשים יקבלו פחות פנסיה, באמת בגלל שהמדינה אמרה, מאחר ואנחנו לא יודעים מה יהיה הרווח בשוק ההון, ואנחנו לא יודעים להתמודד עם זה, אז ניתן לאזרח הקטן להתמודד עם זה. אותו דבר היא אמרה בקשר לעניין תוחלת החיים. פרופסור אבי שמחון, היום תוחלת החיים עולה 80, זה אולי ה-60 החדש, ואין כסף בקרנות. איך לא נערכו לזה קודם? תראה, אני חושב שזה עניין לא לרואי חשבון ולא לאקטוארים שיגידו לנו מה לעשות עם הכסף. זה עניין חברתי. השאלה היא, מה אנחנו רוצים שיהיה לפנסיונרים? בסוף אנחנו מחליטים כמה אנחנו רוצים שבן אדם שעבד כל החיים והפריש לפנסיה, כמה הוא יקבל. אם אנחנו רוצים לתת לו רשת ביטחון, מה יהיה גובהה? כפי שהיום הדברים מסודרים, אנחנו, הממשלה קצת עברה מקיצוניות אחת, שבה באמת הפנסיה הייתה מובטחת, שכל אחד ידע בדיוק כמה הוא יקבל, למשהו שהוא די קיצוני בצד השני, שבו רק 30% מובטחים וה-70% האחרים נשלחים לשוק ההון. אפשר היה לחשוב על דרכים יותר מתוחכמות לעשות עם הפנסיה. למשל, אתה יודע, אפילו דברים שלא יצריכו יותר כסף. לפני שנגיע לפתרון, אבל זה נשמע הגיוני שבעצם הריבית במשק ירדה והקופות לא יכולות להבטיח את התשואה. הריבית במשק ירדה, המשמעות היא שהממשלה היום משלמת פחות ריבית למחזיקי אגרות החוב שלה. הממשלה חוסכת. אם אנחנו מאמינים למספרים של האוצר של ירידה מ4% ל-2%, ואני חושב שזה די נכון, במקרה כזה הממשלה חוסכת כל שנה 13 מיליארד שקלים. אז תתכבד הממשלה, וחלק מהכסף הזה שהיא חוסכת, שהוא בעצם כסף שהוא חלקו על חשבון האנשים שיש להם פנסיה, חלק מהכסף לפחות, חלק מ-13 מיליארד השקלים, היא יכולה להעביר, לתת רשת ביטחון למחזיקי פנסיה. זה לא צריך להיות מצב של או בקיצוניות אחת או בקיצוניות שנייה. עקיבא, בעצם מושמעת טענה שבעצם החוסכים החדשים לא צריכים לממן בעצם את המבוגרים במידה שהקרנות ייכנסו לגרעונות, אבל בעצם אותם מבוגרים הם בעצם מממנים כל השנים את הגרעונות של קרנות הפנסיה. המצב היום שלפי התקנות הקיימות הפעולה של משרד האוצר היא נכונה, כי מאחר והרווח ירד ותוחלת החיים עלתה, ברור שלא יישאר כסף לשלנו כולם אם ישלמו היום יותר מדי. אבל צריך לשנות את המצב הקיים. השינוי של המצב הקיים הוא להעביר את האחריות לפנסיה במדינה כמו מדינת ישראל. למדינה יש חבות מוסרית לאנשים שיהיה להם פנסיה אחרי שהם שילמו כסף כל החיים למיסים והחזיקו את המדינה. והמדינה יצאה בכלל מהאחריות שלה, העבירה את כל האחריות לאזרחים. אנחנו בלשכת סוכני ביטוח חושבים שהמדינה צריכה לחזור ולתת אגרות חוב מיועדות לנושא הפנסיה, ואני חושב שזה לא יעלה כסף, ואם תרצה אני אסביר אחר כך איך. ואנחנו חושבים גם שהמדינה צריכה להבטיח את המקדם שלפיו יחשבו. כי מה יקרה? נניח שלא יעשו את כל זה, ולאנשים לא תהיה פנסיה. אז מי יטפל בהם? הרי לא יזרקו את האנשים ברחוב, תטפל בהם המדינה. ואז יצטרכו לעשות את זה בשיטה של כיבוי שריפות, במקום לקחת ולתכנן את העניין הזה, ויש אפשרות לתכנן את העניין הזה. אם המדינה תיקח אגרות חוב מיועדות, ותשקיע אותם בפרויקטים של תשתית, היא תעשה יותר רווח ממה שמדברים היום, והיא תוכל לתת את זה לחוסכים.